שלום, נעים מאוד, אני מוסא ג'ליאס, רואה חשבון. בסרטון הזה אסביר מהם שלבי הקמת העסק, סוגי התאגדות והתנהלות מול רשויות המס. אז לאחר שהחלטת שאתה רוצה להיות עצמאי, שהרעיון העסקי שלך מסוגל להצליח, הצעד הבא הוא בחירת סוג ההתאגדות של העסק. כלומר, תחת איזו מסגרת אתה רוצה לנהל את העסק. וכאן יש לך שתי אפשרויות. אפשרות אחת, ישות עצמאית, כאדם פרטי. במקרה זה העסק נסמך על מספר תעודת הזהות שלך. בעצם אתה עומד מול ספקים, לקוחות, בנקים, רשויות מס וכל גורם אחר. עליך לפנות לרשויות המס, מע"מ, מס הכנסה וביטוח לאומי, ולהודיע על הקמת העסק. במע"מ אתה יכול לבחור בין עוסק פטור או עוסק מורשה. בארץ קיים מס עקיף שכל אחד מאיתנו משלם. מס ערך מוסף, בקיצור מע"מ. שיעור המע"מ היום הוא 18%. כלומר, על כל מוצר שאנחנו קונים, אנחנו משלמים למוכר עוד 18% מע"מ. שאותם המוכר מעביר למדינה. כאשר עסק קונה סחורה או כל הוצאה אחרת, הוא משלם מע"מ למוכר. אך כעסק הוא יכול לקזז את המע"מ של ההוצאות מהמע"מ של המכירות שלו. כלומר, הוא מעביר למדינה את ההפרש בין המע"מ של המכירות למע"מ של ההוצאות. במידה וההוצאות יותר גדולות מההכנסות, הוא מקבל החזר. עוסק פטור הוא מוגבל עד לתקרת מכירות שנתית של כ-79,000 ש"ח, ויכול להעסיק עד 2 עובדים. הוא פטור מתשלומי מע"מ על ההכנסות וגם לא מקבל החזרי מע"מ בגין ההוצאות. הדיווח למע"מ מתבצע פעם אחת בשנה. אי תשלום מע"מ יכול לעזור לך מבחינת תמחור המוצרים או השירות. עוסק פטור יכול להתאים יותר במידה ורוב הלקוחות הם אנשים פרטיים. יש לציין כי ישנם סוגי עסקים שלא יכולים להירשם כעוסקים פטורים, כגון מקצועות חופשיים. עוסק מורשה. אין הגבלה על גובה המכירות או על מספר העובדים. עוסק מורשה משלם מע"מ על ההכנסות, ומקבל החזר מע"מ על ההוצאות. כלומר, תשלום המע"מ על ההפרש בין ההכנסות להוצאות. עוסק מורשה, הכוונה מורשה להוציא חשבונית מס בגין הכנסותיו, ואז הלקוח מקבל חשבונית המס יוכל לקבל החזר מע"מ, ואתה תשלם את המע"מ למדינה. ההתחשבנות מול מע"מ מתבצעת פעם בחודש או פעם בחודשיים. מס הכנסה. אתה מודיע על פתיחת העסק. התיק במס הכנסה נרשם על שמך ולפי מספר תעודת הזהות שלך. במס הכנסה משלמים מקדמות, כלומר מקדמות על חשבון המס השנתי שאתה אמור לשלם בהתאם לרווחים בעסק. המקדמות נקבעות כאחוז מסוים מתוך מחזור המכירות של העסק ללא קיזוז הוצאות, והן משולמות פעם בחודש או פעם בחודשיים. התחשבנות שנתית מול מס הכנסה מתבצעת בסוף השנה, כאשר מגישים למס הכנסה דוח שנתי על ההכנסות מכל המקורות. ואז עורכים חישוב כמה מס אתה צריך לשלם, ומזה מקזזים את המקדמות ששילמת במהלך השנה. ואתה משלם את ההפרש או מקבל החזר במידה והמקדמות עולות על המס השנתי. הוראות מס הכנסה חלות על עוסק פטור ועוסק מורשה באופן זהה. ביטוח לאומי. גם לביטוח לאומי יש חובה להודיע על הקמת עסק עצמאי. בביטוח לאומי משלמים מקדמות בסכום קבוע בהתאם להכנסה המשוערת מהעסק. בדומה למס הכנסה, בסוף שנה עורכים התחשבנות שנתית, ובודקים את החבות בביטוח לאומי לעומת מקדמות ביטוח לאומי ששולמו. ביטוח לאומי מקדמות משולם בכל חודש. אפשרות שנייה, להקים חברה בע"מ. החברה אינה גוף משפטי נפרד מהבעלים. כלומר, עם הקמת חברה, אתה בעצם מקים גוף נוסף הפועל בינך לבין לקוחות, ספקים, בנקים וכל גורם אחר. החברה מקבלת החלטות ומבצעת פעולות בכפוף לחתימת מורשה החתימה, ויכולה לתבוע ולהיתבע. החברה נרשמת אצל רשם החברות במשרד המשפטים, ועם רישומה מקבלת מספר שנקרא ח"פ, חברה פרטית. מספר זה משמש כמספר תעודת זהות של החברה. החברה מקנה לבעליה הגנה משפטית. אף אחד לא יוכל לתבוע את בעל החברה, למעט מקרים מיוחדים. ברווח גבוה, הקמת חברה בע"מ עשויה לחסוך לך אלפי שקלים בתשלומי המס. החברה משלמת מע"מ ומס הכנסה, אך אינה משלמת ביטוח לאומי. אתה נחשב לעובד שכיר בחברה, וזכאי לקבל משכורת וגם זכאי למשוך רווחים, דיבידנדים, כבעל החברה. חברה חייבת במינוי רואה חשבון שיבקר את הדוחות הכספיים שלה וייצג אותם מול רשויות המס. כך בחשבון שהקמת חברה כרוכה בתשלום אגרות והוצאות רישום בסך כ-4,000 ש"ח. ואילו בתיק עצמאי, עוסק מורשה או עוסק פטור, אין אגרות פתיחת תיק. ועלויות החזקת חברה, אגרה שנתית, הוצאות, הנהלת חשבונות ורואה חשבון מגיעות לכמעט פי 4 מתיק עצמאי. הפרמטרים שעליך לקחת בעת בחירת סוג התאגדות, היקף המכירות הצפוי, גובה הרווח הצפוי, מספר עובדים שכירים, סוג העסק והאם יש סיכון גבוה, סוג הלקוחות, האם נדרשת השקעה בציוד או שיפוצים בסכומים גדולים,
ולאחר שתבחר את סוג ההתאגדות, תפנה לבנק לפתוח חשבון בנק לעסק. לאחר מכן, תוכל לפנות לרשויות המס לפתיחת תיקים. אז עם איזה רשות מתחילים? דבר ראשון, פונים למע"מ. לצורך כך נדרשים המסמכים הבאים: טופס בקשה לרישום עוסק במע"מ, תעודת הזהות, אישור על ניהול חשבון בנק על שמך, חוזה שכירות מקום במידה ויש מקום, תעודת מקצוע במידה ונדרשת תעודה על מנת לעסוק במקצוע, מסמכי הקמת חברה בע"מ במידה מדובר בחברה בע"מ. במקרים מסוימים נדרש חוזה עבודה או הזמנת עבודה. במקביל לפנייה למע"מ, עליך לפנות למס הכנסה ולביטוח לאומי. לאחר פתיחת התיקים ברשויות המס תוכל להתחיל לעבוד בעסק. עכשיו יש לך נקודה למחשבה: בחירת סוג התאגדות. חשוב שתדע שניתן לעבור מסוג התאגדות אחד לסוג התאגדות שני. כמובן שמומלץ להתייעץ עם רואה חשבון על מנת לבחור סוג ההתאגדות המתאים ולדעת איזה ספרים עליך לנהל בעסק. תחכה לך בסרטון הבא, שם ייתן לך כלים שיעזרו לך לנהל את העסק בצורה טובה. אם יש לך שאלות, תרשום לי כאן למטה ואני אשמח לענות. ביי.